מוזיקלית ואין מתעד ואדם שעוקב ורושם ויודע ומכיר ומוקיר את התרבות המוזיקלית העברית כמו דודי פטימר, שהוא הייתי אומר דודי פטימר שזה השם הנכון, שהבן אדם באמת באמת שואל את כל המבוגרים ומכיר את המוזיקאים, ותמיד הוא מביא לנו איזה אנקדוטה, איזה סיפור, איזה אומן, איזה שיר, איזה משהו, ואני מאוד מאוד שמח לארח אותו כל שבוע. שלום לך דודי. שלום קובי, תודה לך על הזכות, זה לא מובן מאליו. בכבוד. נו, על מי אתה מספר לנו? אז זו, אז בחרתי היום להבין, זה משהו די מיוחד לדינו. כן, לדינו, בואו נגיד שמשנות ה-60 זה תפס פה בארץ, התחיל עם יורם גאון, יוסי בנאי ואברהם פררה וכו'. אבל מי שאני מדבר עליה... אברהם אבינו, פדרה קרידו, פדרה קרידו. קלאסיקה, באמת ענקית. אבל אני רוצה לספר על הזמרת שאני הבאתי את הביצוע המיוחד שלה. קוראים לה ירדן הדר. ירדן הדר. כן, הדר. ובעצם היא לא התחילה מהקטע הזה של הדינו בכלל. היא באה מעולם הפופ, מעולם הרוק והג'אז. היא פעלה פה בארץ בשנות ה-60 ושנות ה-70. התחילה בצמד פולק בשם ירדנה וסטיב. זה מוזיקאי פולק אמריקאי שהיה פה בארץ, סטיבן סבסטיאן זקס. ואחרי זה, בסוף שנות ה-60, הוציאה תקליט ראשון, שקראו לו קולות הפעמונים. זה שיר נושא, היה להיט די מוכר פה בארץ בסוף שנות ה-60. אלכס וייס עושה את העיבוד. ואז היא בלטה בעיקר בזכות זוהר לוי. זוהר לוי המתופף, באמת הזמר והמוזיקה, אחד מאבני הדרך של הרוק. להרכב שלו, זוהר השביעי, הוא עירך את ירדנה, והיא שרה ביצוע רוקי מטורף ליה תשמע קולי, לחן שלו. זה עלה לחן הרביעי לשיר הזה. ואז היא עזבה, היא יצאה לסיבוב הופעות בחו"ל, התארחה אצל ג'וני קרסון, שזה היום אולי זה לא אומר כלום לאנשים, אבל... הדור הוותיק בטח מכיר את התוכנית האירוח שלו הפופולרית. זה ראו מאות מיליונים ראו את זה, מלא. נכון. זה כבוד הכי גדול שיכול להיות. שהיה בתקופה ההיא. ולמעשה בארצות הברית היא דווקא עשתה הסבה ללהקת רוק כבד, ארד רוק מה שנקרא. היא הייתה חברה בלהקה בשם אליס השמנה מדלס. כן, להקה ששרה איזה שם, שירי רוק מקוריים. ובשנות ה-70, אחרי שכבר הפכה לאשת משפחה, נולדו לה ילדים וכו', אז היא קצת לקחה פסק זמן, אבל חזרה בשנות ה-80 דווקא בתחום הפאנק. הייתה לה להקת פאנק בשם קושני, בארצות הברית. ואז בשנות ה-2000 החליטה כמוזיקאית להוציא אלבום Why So Ladino, שכולו שירי ג'אז פופ לדינו מוכרים, ועיבודים שלה, עיבודים באמת מחשפים. שאני הבאתי את הביצוע שלה לקוונטו אל רי נמרוד, שזה אחד השירים המוכרים. אבל לפני שנשמע, אני רק חייב לציין איזו אנקדוטה, שבסוף שנות ה-60 היה שיר פופולרי של להקת השמנים והרזים, להקת קצב, בשם יא יא מה יא. יא יא מה יא. בדיוק, יא יא מה יא. אז למעשה השיר הזה נכתב עליה, כי מי שכתב את השיר היה אלישע נמרי, שהיה צייר. הוא כתב את השיר, ז'רר קמינסקי מלהקת השמנים והרזים מלחין, וזה שיר שאלישע נמרי כתב את זה על ירדנה כדי לשכנע אותה להתחתן איתו. בסוף הם התחתנו, אחרי התגרשו וזה עניין אחר. אז היא ההשראה ל-יה יה מה יה. עליה זה נכתב, קוראים לה ירדנה הדר, התחפשו אותה בפייסבוק, ביוטיוב, אני יודע. אבל אנחנו נשמע עכשיו את קוונטו אל רי נמרוד, זה באמת ביצוע יפהפה של ירדנה הדר נמרי, או איך שהיא תבחר לקרוא לעצמה, ירדנה פשוט. נשמע. Salía, miraba en el cielo, en la estrellería, vi luz santa en la judería que había de nacer. Abraham Avinu, Abraham Avinu, padre querido, padre bendito, luz de Israel. Abraham Avinu.
iba caminando por campos y viñas a su marido tal. No le descubría, topó una mera, ahí lo parería. Abraham Avinu, padre querido, padre bendito, luz de Israel. Abraham Avinu, padre querido, padre bendito, luz de Israel. חכם דוד